אהלן, שמי יובל אלעם ואני רוצה להסביר לכם היום איך לשפר את העליות מתח שלכם. כלל מאוד פשוט, העניין הוא לתרגל. אז קודם כל, מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב מוזמן פה לעשות, לתת לייק ולשתף את הסרטון, אבל בעיקר תשתפו את עצמכם ותיישמו. אם אני רוצה לשפר את העליות מתח שלי, מה אני עושה? אני צריך להתאמן יום כן, יום לא. זהו, 3 אימונים בשבוע, כל פעם להכניס 3 עד 4 סטים, בין סט לסט לנוח עד 3 דקות, בכדי שהשריר יתאושש ונוכל לתת עבודה טובה. אחת השיטות הפשוטות ביותר זה לעשות 10 חזרות בכל סט. אמרתי בין 3 ל-4 סטים, 10 חזרות. מה הרעיון? הרעיון שמי שמכם מצליח לעשות 5-6 עליות מתח ולא יכול להגיע ל-10, כי בעליית מתח אתה מרים 100% ממשקל גופך, אז מי שלא מצליח לעלות 10 עליות, בן הזוג עוזר לו לתת את מה שחסר לשריר להרים ל-10 עליות. מי שמכם עושה מעל 10 עליות, 15-20 עליות, אל תחפשו רק לשפר את המספר, תחפשו לשים התנגדות בכדי שאתם תבצעו 10 עליות עם התנגדות יותר גדולה. ככה אתם תפתחו את המסה שלכם, את הנפח של השריר, בעיקר את החוזק שלו. וצריך להבדיל בין מסה לבין חוזק. למה? כי שריר גדול הוא לא בהכרח שריר חזק. בודי בילדרס, כאלה שמפתחים את הגוף שלהם, מה שחשוב להם זה לא שהם יוכלו להוציא מקסימום כוח. מה שחשוב זה שהשריר גדול ויפה. ויש הבדל מאוד גדול בין שריר חזק לבין מסה של שריר, אוקיי? בקטנה אני אסביר שמה שההבדל זה ששריר חזק זה שריר בעל יחידות מוטוריות עצביות טובות, כלומר יש קורדינציה תוך שרירית, העצבים יודעים לגייס את כל היחידות המוטוריות בכדי להוציא לפועל את המטרה. עדיפת כדור ברזל, זריקה או איזושהי פעולה אחרת כמו שכיבות צמיחה או מתח עם התנגדות. זה מה שיחפשו בצבא. ולכן מה שאנחנו נדגים עכשיו בעזרת גדעון, בוא גדעון. גדעון הבן היקר שלי, שבגיל 7.5 כבר עושה כמות יפה של עליות מתח, אז תכף אנחנו נדגים. ותזכרו, אם אתם עושים עד 10 עליות, שחבר יעזור לכם רק מה שצריך בכדי להגיע ל-10, אם אתם עושים מעל, חבר יכול לתת התנגדות, או שאתם בעצמכם תשימו תיק על הגב, תיצרו התנגדות שתוכלו לעשות מקסימום 10 חזרות, זה נקרא RM10, Repetition Maximum 10. אז בואו נדגים עכשיו עם גדעון, למה אני מתכוון. אוקיי, גדעון, תפס. אז גדעון עושה עליות מתח רק נקיות ונכונות. 1, 2, יפה. 3, להוציא אוויר בעלייה. 4, יפה, סנטר מעל המתח. 5, עכשיו מתחיל להיות לו קשה, אני מתחיל לעזור לו. 6, הלאה. 7, תוציא אוויר בעלייה, עוד 3, 8, אני יכול לעשות גם בצורה הזאת, אין לי רגליים, 9, 10, יפה, תראה, או, כל הכבוד לך. אז שימו לב עוד פעם, 10 חזרות, אם אתם יכולים להגיע ל-9, מעולה. אם חסר ל-10 עוד עזרה, לעלות עם עזרה של חבר. אם אתם עושים הרבה מעל, שחבר ייתן התנגדות וימנע מכם לטפס, ואז השריר שלכם יהיה חזק. אתם רוצים להתכונן לקראת הצבא, כי בצבא אתם תידרשו לעשות עליות מתח עם משקל עליכם. אפוד ששוקל 7 קילו. תשימו לב לעניין הזה. תודה רבה לגדעון. איך היה? קל. קל? קל, רק עזרתי לך. ועכשיו המטרה שלכם, יום כן, יום לא, אימונים על המתח, אותו דבר שכיבות צמיחה, כל פעם 10 חזרות עם עד 3 דקות מנוחה. הכי פשוט, הכי קל, הכי מאתגר ליישם את זה. אז תודה רבה לכם, מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב מוזמן לעשות, לתת לייק ולשתף בשביל גדעון, ולטובת בני נוער אחרים שרוצים לדעת איך לעבוד. שיהיה לכם בהצלחה.